שם שנולד. והגויות הטובות אמרו תזרקי אותו. ברוך השם, הוא התקדם, בחור בסדר, עם כל המעלות, בגיל 12, וזה כבר השואה שתפס אותו. ועד הרגע האחרון חשבו שיצא מזה עסקה. כך ניצלנו. אז הוא היה ראשון שנכנס לאותו מוסד, משם בעלייה בית, הגיע לישראל, אחרי זה היה בעתלית, והוא נכנס אז למוסד עלייה. בן כמה הוא היה? 13 וחצי. עכשיו זה בעצמו תודה מאוד יפה. הרינו מאשרים שחניכנו שלמה פרנקל עבד בזמן מלחמת השחרור של עם ישראל תור אחראי רמשטרדה, גינות הנוי וגן הפרחים במוסדותינו ומילאי בענת זה בהצלחה את מקומו של אדם מבוגר. בתמונה הזאת, זה כנראה זה במקרה ישראל, פה מקבל את תעודת הגמר שלו. השתחרר נכנס למילואים, זה היה כיתת ציירים של שישה אנשים. שניים נהרגו, שניים ברחו ושניים שבו. הוא היה אלה שנהרג. עכשיו הוא היה יחד עם ישוע הניסטר, וזה כבר לא זוכר, צריך לשאול אותו אם היה בין הבורחים או בין השבויים. שלום עליך, שלום. שלום. תקופת הפדיינים היו באים ממלגבול בלילה, הורגים, מפוצצים. צהל הגיב בפיצוץ משטרת חאן יוניס. קרא לממ"מ שלי ואמר שיוצאים עכשיו לסיורים. אני נועל קומנטה, חמישה אנשים, מפקד הסיור, צייר. האח שלך, זכרונו לברכה, שאני לא הכרתי ולא ידעתי שיש שם מישהו מבית גמליאל. נסענו עד קרוב לגבול. היו פרוז'קטורים של מחנות רפיח של המצרים, אמרו זה לא חשוב כי הם גם כחול לא רואים. ואז נפתחה אלינו אש, אש חזקה מאוד. הסייר נהרג במקום. אני חושב שעברנו משם ביחד להתרחק ממקור האש. ואז נפתחה אלינו אש לכיוון הנגדי. נשכבנו. משמאלי היה מישהו, זה אח שלך, והוא אומר לי, תזוז ימינה, כדורים פוגעים קרוב לראש שלי. זזתי ימינה, הוא עבר למקום שלי, שואל שזה בסדר, הוא לא עונה. מסתכל, הוא קיבל צרור בראש. החתן שלי עשה דוקטורט על דמות המפקד בצה"ל. והוא עבר הרבה מאוד סמכים, ואז הוא אומר, תשמע, מצאתי את הסיור שלך. הביא לי את המסלול שלנו. והיו צריכים ללכת ככה ולבוא לנקודה הזאת. אבל הסייר טעה בדרך. הוא הלך פה, והוא נכנס בין שני מוצבים, 194 ו-190. מוצבים שלהם? שלהם. זה בשביל של כן. פה, נקודה ב', פה נתקלנו ופה נהרג הסייר. עברנו לג', ירו עלינו ופה נהרג אחיך. והמשפחה עשתה משהו לסיכור. יש בית הכנסת בבית גמליאל, שנקרא מנחת שי. שי זה שלמה וישראל. ישראל שיתן זכרו, בוודאי שמעתם, שקיבל צרש. לפני זה היה שם בית הכנסת קטן, שהיה נקרא יחב שלמה. ואחרי שישראל נפטר בחותן שלו, סבא, פנה לאבא, הם מסכימים שיוסיפו את השם. ואבא הסכים, בתנאי שלא יהיה לי את שלמה, לכן נשאר שי. אז זה שלמה בישראל.